אתם די איזי, ואנחנו הולכים לפתור עכשיו את שאלה מספר 7. אז שואלים אותנו איזה מן הטענות הבאות משתמעת מן הפסקה. בשנת 1974 ראה אור בצרפת הרומן חיבוק גדול מאת סופר אלמוני בשם אמיל אז'אר וזכה לביקורות מהללות. רק שנים לאחר פרסומו של הספר התגלה שמאחורי השם אפוף המסתורים עומד הסופר המפורסם רומן גארי. גארי הסתתר מאחורי הזהות הבדויה, מכיוון שחש כי תגובתם השלילית של המבקרים לספריו הקודמים הייתה אוטומטית, וכי הם לא טרחו לקרוא אותם לעומקם. אוקיי, אז אנחנו מבינים שבעצם יש לנו סופר שהוא מפורסם, והוא הוציא ספר בשם בדוי. למה? כי הוא בעצם לא רצה לקבל ביקורת שלילית, כי הוא טען שהקודמים קיבלו ביקורות שליליות, כי אף אחד אפילו לא טרח לקרוא אותם, אוטומטית נתנו להם ביקורות שליליות. אז בואו נראה. אם הפרסם גארי את הספר חיבוק גדול בשמו האמיתי, היו ביקורות חיוביות עליו אף יותר. לא, ההפך, היו ביקורות שליליות, בגלל זה הוא לא רצה לחשוף את השם שלו. אם לא סבר גארי כי התגובה לספריו הקודמים הייתה אובייקטיבית, הוא לא היה מפרסם את חיבוק גדול בזהות בדויה. לגמרי, הרי הוא אמר שאוטומטית הם שמעו את השם שלו, ונתנו לספר הזה ביקורת שלילית. וברגע שהוא החליף את השם שלו, הספר שלו זכה סליחה לביקורות חיוביות. לכן, אם הוא היה חושב שהתגובה לספרים הקודמים שלו הייתה אובייקטיבית, הוא לא היה צריך לעשות את זה. וזה לגמרי נכון. אילו היו הביקורות על ספר חיבוק גדול שליליות, למה אילו? שליליות, היה הדבר מעיד כי תגובתם של המבקרים לספריו הקודמים, של גארי אמנם הייתה אוטומטית. לאו דווקא, אוקיי? כי בעצם אנחנו אומרים, אוקיי, תחת שם בדוי, הוא גם קיבל תגובה שלילית. זאת אומרת שזה כבר לא משהו אוטומטי, אלא זה משהו שהוא אובייקטיבי, כי גם ספר שלא מפורסם תחת השם שלו זוכה לביקורת שהיא שלילית, ולכן גם זה נפסל. אילו קראו המבקרים את הספר חיבוק גדול לעומקו, היו ביקורותיהם עליו נושאות אופי אחר. אף אחד לא אמר איך הם קראו אותו לעומק באופן שטחי, לא רלוונטי. מצאנו שעוד תשובות, מצאנו את התשובה הנכונה, ונסמן את 2 בתור התשובה הנכונה. וזהו.